מעוד כמה ימים כבר השלט הזה כבר לא יהיה פה. השלט עוד יהיה פה, אבל יגיעו חיילים חדשים, ואז נחליף את השלט. בסוף יחידה עוזבת, יחידה באה. זה דרכו של עולם. הכירו את יחידת חצב, הנחשפת כאן בפעם הראשונה, והיא עמוסה בימים אלה מעל הראש. די רגענו לחגה מוגוד ענד הקיש הישראלי, אסמה הוחדת חצף. חצף. ترصد الوطن العربي ب74 يا لنا رك بنيان 1 وهيتا مخلكه راديو مخلكه ايتونات كيمات يوبل سنين אחרי שיגיע לבסיס גלילות סגרה חודש בפעם האחרונה את שעריה יחידת חצב של חיל המודיעין האמונה על איסוף מידע ממקורות תקשורתיים גלויים תחום המכונה אוסין דווקא משום שהעולם נהיה מורכב הרבה יותר הפוטנציאל במרחב הגלוי עלה משמעותית הן בתקשורת ההמונים, הן בתוכן הגולשים. הגיעה העת ללבוש צורה חדשה. גם אני הייתי ביחידת חצב לפני 15 שנה. לאחרונה נפגשתי עם בכירי הארגון בעבר ובהווה כדי לנסות להבין לאן המודיעין הגלוי האוסינט הולך מכאן. בכל זאת, לא כל יום נסגרת היחידה הצהלית שמקום המדינה חלשה על כל אמצעי התקשורת הגלויים והפיקה תוצרים שסייעו להבנה של התמונה המודיעינית אצל מדינות האזור. מקודם הראו גם כמה תמונות מהדאחיה על ג'נוביה. אפשר לשים לב שהתחנות הללו מנהלות למעשה קמפיין לבנון תחת מצור. אתה עדיין מאזין נדוק לנאומים של נסראללה? תמיד, ואפילו לפעמים חולם בערבית, מה שנקרא. חולם בספרדית הגרסה הערבית. كنت اعاني من صعاد شديد وكان يصعب علي ان اتكلم او اخطب. אני חושב שזה גם דבר שמאפיין מאוד את אנשי חצב, גם העולם הערבית וגם העולם התקשורת, זה עולם שזורם בעורקים של האנשים האלה. ובלי זה, הם לא היו יכולים לעשות את מה שהם עושים. במשך שנים נחשבה חצב למאגר בלתי נדלה של טובי המתרגמים מערבית. השתלבו בה גם יהודים שעלו ממדינות ערב ובני העדה הדרוזית. אבל בעידן שבו כל אחד יכול לתרגם הכל כביכול, הצורך הזה נמצא בסימן שאלה. מנועי התרגום יודעים לעשות הכל, וגם כשהם יהיו טובים, עדיין נדרשים את האנשים שמבינים את השפה, ולפעמים שפה זה גם הניואנס, הדברים הקטנים שמחשב לא יכול. הם לא רק מכירים את הטקסט במובן הטקסטואלי שלו, אלא הם גם יורדים לעומקן של מילים, ובאמצעותם מבינים תרבויות, ומבינים משמעויות. הרוגים של דאש, שצבא סוריה יורה עליהם בדיר אזור. איזה מקום מדווח על זה כרגע? מסעד ההסברה של ההתנגדות הלבנונית. אפריל 2008, ערב פסח. אנשי חמאס מפוצצים שתי מכוניות תופת במעבר כרם שלום בגבול עזה. 13 חיילים נפצעים. ארגון הטרור מקבל אחריות לפיגוע ואף מפרסם קלטת של המחבלים ההרוגים. אבל אז אנשי חצב מזהים שפניו של אחד המחבלים הושחר, מה שנתן את האינדיקציה שהוא עדיין חי ומסתובב חופשי. צופים בערוץ הטלוויזיה או עוקבים אחרי אתרי חדשות או אחרי רשתות חברתיות. א', כדי לקבל את תמונת המצב התקשורתית, ולהפיק מן המודיעין, שתיים בשביל להבין את הלכי הרוח כמה שיותר טוב. כשאני הייתי, אז היה לנו מסך פלזמה עם מלא מלא ערוצים וטלוויזיות, אני רואה שיש פה, אני חושב, שתי פלזמה. כלומר, הצורך הזה בלראות את הכל הוא התייתר? הוא לא התייתר, אני חושב שהוא פשוט משתנה ומשתכלל עם הזמן. היום אנחנו כל היום בטיק טוק, ואת הטיק טוק אני לא יכול לשדר בפלזמה. هذه رسالة عاجلة إلى أهلنا في الضفة الغربية. تنتفض الآن في الشوارع هذه اللحظات من أجل نصرة أهل غزة. אבל לפני שקופצים לעידן הטוויטר, הטיק טוק והאינסטגרם ששינה את המפה התקשורתית בעולם הערבי, בואו נחזור קצת אחורה בזמן. בשנת 70 נתנו לכל אחת מיחידות המודיעין כינוי אלפביתי. 8200 ארמון, 504 ברזלן. מכיוון שהמודיעין הגלוי היה אחרון בסדר עדיפויות, הוא קיבל את האות ח'. כדי להבין איך זה היה אז, העלינו זיכרונות עם אחד ממפקדי המיתולוגים של יחידת חצב, אפרים לפיד, שהביא אותה לגלילות בתחילת שנות ה-70 אחרי מלחמת יום הכיפורים. המאמץ שהוא היום נשמע פתטי כשאני אומר אותו, היה לקצר את הזמן של הגעת העיתונים. אנחנו כל בוקר בגשר אלנבי החלפנו, נתנו למלך חוסיין, אני אומר למלך חוסיין כי הוא רצה נורא את הג'רוזלם פוסט,
אז נתנו את הג'רוזלם פוסט ועיתונים עבריים אחרים, הם גם העבירו את זה לארצות המפרץ, וקיבלנו מהם, אז המאמץ שלנו היה לגוון את המקורות, ואז הלכנו לקפריסין, והלכנו ללונדון, כשאני אומר הלכנו, זה הכל כמובן עם גורמים, עם המוסד בכל מקום. כדי להביא את העיתונים, את שרקל האוסד. בדיוק, בדיוק, להביא את העיתונים. ב-2021 נראה שהאתגר של מפקד יחידת חצב האחרון הוא לא לזרז את הגעת העיתונים המודפסים מירדן, ואפילו לא להזין 24/7 לתחנות הרדיו ולערוצי הטלוויזיה הערביים. הארגון משתנה. אני כבר לא חייב כל היום לשבת עם אוזניות ולעקוב אחר ערוץ אלמנר כדי לשמוע אולי יגידו משהו. סקרי הצעירים בעולם הערבי מספרים שכמעט אין היום צעירים שיושבים לראות טלוויזיה בקורסה שלהם. כמו שאנחנו ב-2006. כלומר, לא רואים את האג'יל הזה. הם רואים את האג'יל, אבל זה כנראה באיזה פוש. או בטלגרם או בטוויטר. בדיוק, שהם מקבלים בטוויטר ובטלגרם. ושם הם צורכים את זה. וזה בדיוק ההתאמה שאנחנו עושים. כיום האתגר של אנשי האוסינט הערביסטים והפרסיסטים הוא להשתלט על התפוצצות המידע ברשתות החברתיות אצל השכנים. עשור אחרי האביב הערבי שהחל במרחב הווירטואלי, והשאר היסטוריה. אם ראינו בתחילת המהפכות באביב הערבי את הרשתות החברתיות ככלי בשירות המוחים למשל, אנחנו רואים אותם החל מאמצע העשור הזה כמשהו שמשתנה בתדמית של הרשתות החברתיות, ופתאום הרשתות החברתיות הופכים להיות בכלי שרת של הרודנים שקמים אחרי האביב הערבי. מחדש אל לי, תעל סלפי. תעל. בשנים האחרונות חצב הייתה חלק מיחידת 8200, אבל עדיין עמדה כענף עצמאי של מתרגמים בשלל שפות בבסיס האם בגלילות. כל התמורות שעברו הפכו את האוסינט ועוד יותר העצימו אותו ככלי מחקרי. השינויים הדרמטיים במפת התקשורת בעולם הערבי הביאו את קברניטי חיל המודיעין למסקנה שהגיע העת לשנות כיוון ולשלב את אנשי יחידת חצב כיחידים בענפים השונים של חיל המודיעין. הענף אינו מתפרק בגלל שפעילותנו התייתרה. הוא מתפרק משום שפתיחות מחשבתית הובילה למסקנה שמשימת הליבה שלנו תבוצע מיטבית במפוזר במרחבי השונים של 8200 ואמן, בריא הקשר מבצעי אחד. אם יש איש אוסין שישב בחטיבת המחקר על יד זירת סוריה, אז הוא יהיה יותר אפקטיבי ויותר ממוקד לצרכים המדויקים שנדרשים שם. הגענו למין שלב בשלות שאנחנו יכולים בעצם להתפזר ולהביא את הערך המוסף שלנו בכל מקום שבו נדרשים לענות על שאלות מודיעיניות. לטקס הפרידה מהיחידה שהתקיים בגלילות החודש לא הגיעו כל הוותיקים אף שהוזמנו. זאת קבורה רשמית של האוסינט, וכל הדיבורים על פריסה מחדש הם ביטוי מכובס לכך. אמרה לנו אחד מוותיקות היחידה שהחליטה לא להגיע במחאה על המהלך. אוסינט הוא תמונה שלמה שמורכבת ממידע, מניסיון מצטבר, ולא מעשייה ממוקדת לצרכים נקודתיים. אי אפשר להתרפק על מה שעשינו בעבר. העולם משתנה, ואם לא זזים עם העולם ולא מתקדמים, בתקווה אפילו להתקדם על העולם, אז אתה מאחור. מה, הייתה פה שתייה אחרונה, משהו כזה? אתמול באמת קצין קיבל דרגת סגן, והוא האחרון שיקבל את הדרגה במקום הזה. זכיתי לעבוד עם האנשים הטובים ביותר, בתחומם, שלוקחים איתם את הכלים שהם קיבלו כאן ומיישמים אותם תוך התאמה למציאות הקיימת, אבל לא שוכחים כל הזמן את הבייס ואת הבית. אז הבית של המודיעין הגלוי בצהל אולי נסגר לשם פריסה מחדש. יש מי שלא תומך במהלך ויש מי שמתרפק על העבר וגם על ההווי החברתי. אבל מה שבטוח הוא שהרלוונטיות של התקשורת הגלויה בעולם הערבי לא הולכת לשום מקום. להפך, כיום היא גדולה מאי פעם. לפי המדרש, יהושע בן נון השתמש בצמחי חצב כדי לסמן את הגבולות בין השבטים. וזאת למה? כי חצב אי אפשר לעקור. אז גם בכתבה שלך תזכור, חצב אי אפשר לעקור.